ולא תטורו אחרי לבבכם, כך מצווה אותנו התורה הקדושה. לא בכדי מזהירה אותנו התורה לא לטור אחרי העיניים. העיניים האלה שבקלות יכול להסתכל למקומות שאסור להסתכל. ואז מההסתכלות מגיע הדיבור, מגיע מעשה. כמו שאומרים שהעיניים רואות, הלב חומד וכלי המעשה גומרים. כמה חשוב להישמר מכל משמר בנושא הזה. יש היום בדורנו מכה שלא הייתה בשום דור, מכה של גירושים. מכה של בתים שמתפרקים. למה? הרבה פעמים זה מהסיבות הללו. אדם רב עם אשתו, הלך ברחוב, ראה איזה ראייה אסורה, מתחיל להשוות, למה אשתי ככה ולמה היא כזאת. מתוך תסכול, מתוך מרמור, מגיע למקומות שאסור להגיע אליהם. ולאן מגיעים? למקומות שלא רק הבתים מתפרקים, גם הבתים של הילדים מתפרקים. ילדים כשגדלים להורים גרושים הרבה פעמים, לא מצליחים לסגל לעצמם את האפשרות ליצור בית נאמן. כמה חשוב אנחנו בשביל עצמנו, בשביל ביתנו, בשביל ילדינו, לשמור על העיניים הקדושות שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. אחד הדברים שעם ישראל נבדל מכל העמים, זה הקדושה של עם ישראל. להגיע למקום ומעלה כזאת שמצליחים אפילו לשמור על העיניים שלנו, אין דבר גדול מזה. כל הגזרות הנוראות, אנחנו לא יודעים מדוע הן מגיעות, אבל אנחנו יודעים שכשם שהעוצמה של הקדושה, של השמירה על הקדושה ככה גדולה, ככה הרס והחורבן, כאשר לא שומרים על הדברים התוארים הללו. כמה חשוב שנתחזק מהמקום הזה, לשמור על עצמנו, לשמור על התא המשפחתי שלנו, לשמור קשר בין איש לאשתו, רק אשתי ותו לא. לא להסתכל על שום דבר שאסור להסתכל. לצערנו, מה שקורה בחוץ זה דברים שלא יהיו מעולם. כמה חשוב שבנות ישראל הקדושות והתוארות ישמרו על עצמן, התנהגו כמו בנות של מלך, כמו שהן במהות שלהן באמת, ולא יצטרכו למשוך תשומת לב בצורה כזאת ירודה. ועל ידי זה, ועל ידי שהגברים ישמרו על עצמם, נשמור עם ישראל על הקדושה שלו, הכוח שלנו בקדושה שלנו, הארגון הקדוש הזה, חגבי הסלע, שלקח לו, שם לו למטרה להרים בעם ישראל, להחדיר את המודעות של הקדושה. כמה חשוב שנלך כולנו לאור הקדושה שליוותה את אבותינו, את אמותינו, נדבק בקדושה הזאת, ובעזרת השם, בזכות זה, בזכות המאמץ, שזה מאמץ מאוד מאוד גדול, גם לשמור על העיניים, גם ללכת בצניעות, הקדוש ברוך הוא יראה את המאמצים שלנו, ויחיש מהרה גאולתנו. אמן ואמן.